ואיזה אסמס באום דלמם שיש לך סקרישמה מרי מון סימן עין מי הם הפטורים מקרישמה ובו יהי סעיפים. סעיף א', א' ואיס נמבוסטה כלל הזווייבר, הוא נועד עם עבונים קנניים, וזה נחיים מצווס כאישו, זה נפוטרף ומצווססה שהזמן גרומה. המיצו בסיטו לוין זמן. ממילא קרישמה נוכחת תלו עם זמן, בשוך בחוב, קומכו, ממילא נושים ועבודים פטורים מקרישמה. ונאפילה מן הרבונו ונשמחה יבגוון, מפני שמצווססה שהזמן גרומה. וסבוד הגרמנק נזה את פסים מרי שלם וטס, למגנבום זוקט, אז וייבר, זוג נכניש קרישמה שלמית המתעמפיל, או בדלי רבי, שרייב תזני יוחאי, ונתו פרמגודים שרייב תלמי נגיד, אז וייבר זוג ניו קרישמה שלמית המתעמפיל. זוג דמשתברורו, אז אני פה תרחת פון בירחס קרישמה, ועל בירחס קרישמה היא תוכחת הזמן גרומה, סות הזמן קבוע בספיר שו. עובר, בירקס אמס ויעציב, דוס פנוך מתקן גוון, עוב זכיר הסיציאס מצרים. לזדל בזר, דיברוכס, פונוך קרישמה במייריב, יזמחויב על צמיצה זכיר הסיציאס מצרים. ומיצה זכיר הסיציאס מצרים מזנויג, סי ביועים, סי בלילו. יזאי נכונה, בירקס אמס ויעציב, יזנו רבי שור רביס. ונסיבות אותה כגברן כניזית, אז נוח שור רביז, הלוואי בו עושה כניזוג. באו הנה ספנגלנט, הנה סימן נוחס, אבל יום מייקל ביז חסוס. או באו, בכל מקרה, אגנצן טוג דף מנפזוג. איז ממילא, איז הנוואי בו שנכת מרחוי עם מתמס ויעציב. ונסיבות גרמן כפי שבית הלוי, אז לכורת מייקן זוג, ווי בו זנזוג אפסה אנדו פוסי כפיסי אס מצרים. לתר את סיב, ישתתי שוכנו אחריו. אז ברגם המטרנגיתון דיווייבר נמחיוף ונעסקו הצייס מצרים, גן זה אכתרן נמחיוף ונברוכב וסחזן המתקנים לפניהם, דרביר כסמס ויעצי בסגועל ישראל ונוע דין, בנה איך תאיכת. הזמימי לזוג דמיש תברורו, אי זה נשחי ונברוכה, ונתפיל איזה נוכחת חי ומזה נסימן כובוב, מוזן זה סמר זין גאולה לתפילה, אז זה ישרב דמו גנברום. ונדוזו זווי בזה נחיים מתפילה אפילס מצטסס השנה זמן גרומה, ועוד רגמי תיזית ולאלון סמן כובוב מבעל תפילת בקוש הסרחמים, זה נווי ברכת חייב, או במי ריב, איזלמייסה וייבר, זה נניש חייב וסירשוס, ונישראל קיבל רחוי בבי בנישט. וייבר זה תק דבנש כמי ריב, איזוורד גברנקט פנדוי לדורנו, אז דיווי בזוג איכת נישט, ברכס קרישמה כברוכס בפני עצמו. איזלמייסה דו שרב דמשתברו דמוגן אברום, אז וייבר זה נכת חייב בתפילה, או בניסימן כובוב, זו לשרצינו דמוגן אברום זכסו איסר, הדרות נשרייפטר, אז רוי ואנושים למספר ל-18, זה זוג נורפסה בקושה, אבינתי רד, אז גינוג, ונקן זין דרבונון או משמחי ומרווידם. זוג דמשתברו, עד לפרמגודים שרייפט, אז דרבו סאלט, אז מצווה שרי הצייס מצרים בלילו, יזנור מיד הרבונון, ונפוסק יזנור האסמכתה, קום טויס המצווה שרי הצייס מצרים, יזכת הזמן גרומה, וסינור בתוגו נשבנחת, זה נווי ברכת פוטופונדם, או במידי רבונון זה איזה יוחייב. היי, מתוכו גרטון יפשיר, אז מצווה שרי הזמן גרומה, זה נווי בפוט הרכת מידי רבונון, או בדו, זוג די שהוא יסיין כבד רבות בעוד גברן כניזית, מבעלד, מידי רבונון, סחוי וצזוג בנח תיכת, קום תויסה מידי רבונון, ידוסה מצווה ששאין הזמן גרומה. פלאפר זה לבי בחי מידי רבונון. או מנרמס נשא גסר יטיינת, זוג די משתברורו, אז אפילו מצזוג, אסחי הסוצאת מצרים, מסי בתוג ומסי בנח, מן התירה, או בבי בזן אמפות תפבוס, וסיוע הזמן גרומה. ועל דאזכור אפון בתוג זה אקסטר מצווה, דאזכור אפון בנח זה אקסטר מצווה. אז קום תויסה למצווה בעצם, איז הזמן גרומה. ועוד יגרמי תזעת שם הנאובוך, אז אפילו דיווזי פאטרון וייבו הפרחיו ועסקו עשת עצמת מצרים, או בקידיש היו עם שבס וזה נחייב עם קידיש מלנטרוי זוכו ושומר, אז איך את חייב ידם חיליק פונזקור הסיציאס מצרים פון קידיש ולדסה חיליק פונם קידיש. זוג דם ישתברורו, אז פסוק ידי זימרו, איזה סימן ומבי זה זמוך אף רבקי ואיגר, אז סינית כאן גבור ומבי כפה לתפילה, ומבר מותו חוגרת אז אין תפילה דנבי בחייב, אז איך את חייב עם פסוק ידי זימרו. סבוד רבי תיזית, אז לכל הפוחז לזוג בורשומה אשרי מתישתבח. ליהם בירקס השחה זוג נמשתברורו, לכרוד אסטולוי, וסמוד גרת יסימנו בייץ וסעות הזמן סונישט, אי בסעות הזמן, זה נווי בפוטר, אי בסעות שקין זמן, זה אין זה חייב. ונסטימה סלושה שוכנורו בפרט ולבוש, יסימן מבוא במשמע, אז וי במחנכת בירקס השחר, פונג וימנו. ובירקס התירה, או משנגילון תיסימן זיין אז וי בו, מאחר נזים עוד גרת דורדן. קידיש לבונה, זה נווי בפוטר, שתי תיסימן טוב חובוב, ואיל, צה מתססס שהזמן גרומה, וזכניש מחמוזם וזום גוירגן נפגם הלבונה. זוג דמשתברור הדוסיס אלס וסמוד גירת לעין חיוב. הבדוסיס פושט, אז וייבר כנזך מציין אובזר דם חיוב, ונזוג גנצבר כסקרישמה, אז אם מתגנות יסים מיוד זיין, ירמו. לגן צוג דוי לזמנים ספיטי ושתי דוין זית, אז אפליס בבוס, הגרויס המחליק, אז דמחר במתרמו. צו וייבר כנמחה ברוכה, אוף המצווססה שהזמן גרומה.
דוי דר מחה ברכת מרדי פבוס, אבל דגנצר מחה ועוסקת מכן ישמח הברוך, וסיפס לשדונג וציוונו, הווי בשוקל כלולה, הווי בלתוקע בשויף, וזוג וציוונו, סניש וציוונו. ממילא בדו וסיסביר כסקריש מניש את הנוסח וציוונו, יזהך תוק מחה ברכן הווי ברזח ממשר זין דם חיוב. הוא מגירת, אז ווי ברזן הפוטר פומיץ והסקרי השמה. ומשתברו זוגת, ברכס המזוויאצים, אז יוחאי, והסמיץ וסחרצת סעס מצרים. אובר זוג דם החבר, פונדסווגן, ונוחוינו ללמדום, שיקבלו עליין אויל מלכוס שמיים ידן דוג, הגו זוג דרמו, ויקרו לפוחס פוסיק רישן. אז דרור שאתה פוסיק, הזיק הקבולס מלכוס שמיים, ון דיאחונים להגנצו, אז איך את ברוך שם קבל מחוס הלא לבועד, ועושה אחי דיק פונדם. יצטודות הוויכוח עם דאחרונים אלה משתברו, צוזו לה ויכוח סביש מחר מתרמות סונישט. דנח לסבי זוג, תודה מחבר, מיינט שקבל למול מחר שמיים זה זוגן, דיגן צר שתי פרשי. קום דרמו לו צוליגן, חודשק דרור שאתה פוסיק, או בין לבושי משמע, אז דרמו איז מפרש, כבונס, המחבר, הסמיינט זוגן, לינן דמור שנו פוסיק. סבור דגרמי כניזית פונגדוי לזמננו, אז למייסה איז בי בזון לינן גרנץ קרישמי. יצטר הזה זוג דמשתברו, סימש מה, סינור, אז נוחינו ללמדום, או במעיקר הדין זה איזה פוטו. או בדרבך פסקן, אתה נחייב מדינה לקבל מלכו שמיים, מתנר שתם פוסיק, או בעסך האחרון עם דינגה זך מתנבח, ובוסי דרביקו, אבל דגברי כניזית. דרבך תאין, את וייבא זה נכת חייב בייחוד השם. מה שאין כדי חול כמלטן, דרכי ובין ייחוד השם, ואיס צוגלייבן, אז הרי בשטר זה אין ציכרון, זך מסנפש לנפקידו שהשם, או בניזונג פסוקים, וסיזמוי רופיחו לשם. פדפר, איז איכר, בסשתי דו נוחוינו זוזוגן, איז מיינט נשדף כקרישמה בזמנו. דריק אתה כדיקוד איז, צוגדין כנדמיכו דשם, וסתקנור נוחוין, וסנישקין חיוב מיקרדים ודבר זוגת. ומגן הרי בצוסייב ביז, דו ידו אגרויסה מחלקס הראשונים. שתי תסקטנים זה נפוטר, פומיצפס קרישמה. או בסיבבוסט, הסקטן זה נפוטר מכל היתר כולו, או בפון הגיעו לחינוך, ידע מצווה, זין הגיע לחינוך, דו שעד המשתברו, הסיבזק זימיון, איז דן צמאל ואיז מרזר למצווס, איז דה אתה המצווס זה מחנך זן. תשאי לי איז צו קרישמה איז איך תזה, עוד הקרישמה איז אנדרש ואנדר המצווס, ובוסי לסבור אז קרישמה זן אנדרש, משאין זן. ברינג דה מחר בדה מחלי כסר ראשונים. קטנים, פטורים. עובר, ואין זן זה פוטר, לרבינו אותם כשלא הגיעו לחינוך. או בתומס הגיעו לחינוך, איד אתה תלף מחנך זן, פונג ואנדר המצווס. הוא עד אבטח מחנך זן, זוס לנה בצייטנס, מדיברוכס לפונאו לאחריו. וסיבות גרמי דו עם בורו מוסופים, על נסים אישים ממגים לדה מחלקס האחרון יוצא דימה מאיזכת חיים בחינוך, או בלכול העלמה, איז דימה מאותה מצווה צו מחנך זין, איב זה מחנך חוץ המצווה, איך לדבר זה פאטר, ובר סוות שכינתת, איבות גרמי תפוסים בתוף רשמם, אז אנדר זון עדן צמול לזיכר, דימה מאיז חייב, עוד הבזניס חייב. הקופונים, הזי אלט דרבנותם. להקצוד המשתברו, אז דרר שאתה פוסיק עם קרישמה, איז מצווה הלוביב ללמדוי, פונדקין כנראה נדי שתהיתנין גימורי, וניש דווקא בזמן קרישמה. ונסיבות הגיברנקט, אז דרנז אינסוק הזאת עשה דרבונון משום חינוך לתלמיתירי. או בכמה פוסקים זוג עשי מידוי רייסם, לא נצרו אסנם פוסיק ולמדתם אויסום אס בנייכם, דור חשו לכון זוג, תמות אויזיק למנם פוסיק שמה, כדי להשריש בליבו אמון עשה שם, אחד בפני ישוע זוג, ולנם פוסיק דור מלכו שמיים. אבל מדף נשמח מפרדן ברכס הטרם מתנקות נבר דגברינקט. דו סעה לשיט עשרה בנותם. ולרשי זוג דם החבר אפילו הגיעו לחינוך, זה אין זה פוטו, פבוס. מפני ועוד אף זה מחנה זה נתתה. שנו מוצו אסלה בזמן קרישמה בו ערב ויושינו בבויקו. אין דפרין אומל דתתה גידה ונגיד סדה ארבע דקין שלוף נוח. כנראה משמחה נרזיין. בנחת קומטר, זה נשמוצו בהם, זה טרף נכנשת על המול. ממילא, אופ מנשמת לגבין מצווה סקרישמי אבא נשמחה גברים בחינוך. זוג דם משתברו הדבח שרייפט, אז תומר אריסווה לפיור, איז לכול העלמה, אותה ללוגבב לחנכו בזה. פבוס, ונעזה הגיל, איז השם מוצו אצל לובי ונפרו נמבנעום בנחת. צבוע דגרבן צמא טוב חובוב, ועוד גרבן קטע, זה במחליק עשרה שאתה מנותה מזיים, צומדף מחן, אז מבקיד איש לבונה. פירטו איז דם מחבר, ורוי לי נוי כרבינותם. איז דבות רוי וזמרדו, אז מעיקר הדין, איז דהלוך וירשה. אז איש רייב דגרו, אבל אף הפרחי נוחו עם נגדו כרבנותם, וכי משמע מדיבר הרמב״ם זוג דם ישתברו. פדפה, בסנור רוי, סניש מעיקר הדין, ועוד גברי כפונור לציון, המדף המשתוב וכנתו מדקין שלופט. בבלי השיבה אל תעשיו כדאי צעמו וכנתו תומסי שוור, איז, והמשתוב וכנתו עטלנה ונטושתן. ובכל מקרה דף על משתוב וכנת פארן סוב זמן, פון מוגנברו, מכזח פלוזן, אופן צוויתן זמן.
זוג דם ישתברורו בבין דווינן, איז לכול אלמי, איז החייב בחינוך, צו איסלן נמקין צו דווינן, ומת זה נשימה כובוב, וסיבור דגי ברנק, תשימה צליחס ולאונן, אז בשעס הברנק תם אישו, זו לרמו איסלן נצו זיצן באימה ובאירה, ונמזר הזה נצנת פר אומן, קדיש וקדושי. ונשימה כובוב שתית, אז דר חינוכי, צו דווינן 18, ערב ובויקר, הסלמת חיים זו תזכת מנחה יסקול ולינדן. ומדף איך מכן הזה, צו דווינן, בר זמן תפילה. תומר, אז אין גישלוף מפארן דווינן מייריב, אותו ליה שבגזוק, אז נוח צניור, איזרוצו אל האירוי. או ברפסי שוור, דאפן המשתובק. מוסבור דימט וזרם הנורבוך, אדמין הגיזה משמחן נחקלי נקינדר, צודאבן אופן קורץ נוסח ונבינינו ושימה קוף יוד, אנדרש ובבירקה סמוזן, ועל, אז זה אדמין, אז 18 מדניש מקצר. ונשימה קובוב שתית, אז בכל איפה מגנזי אסן, פארן, דאבן, הנפילס, הגיעו לחינוך. ונפילה, הכינס לא הגיע לחינוך, שעבד הרמוי שימה קוף חוף דלד, אז מדף זה אויסטנן צנט פרומין, ועל וידר קינדן אייפטון צנט פרומין, אוטר החיליק, אינוי למבה. למעשה, אם אני שנוי גן צומק בזיין, אוף קינדר, זה גזים יור, צודה ונגנצן דוונן, זוגתם חיים קניאבסקי, אז דמיץ עסכין יחוז, פו יודע להספל, יודע להספל איתה שכן זוג ידע וורט, כלו, פנגנצן דוונן, ונקטן בדרך כלל, כן אינוס נישט. ובזו יהיה החינוך, צוים אויסטנן, צעונים, צוזח אינגיוונן, צודה ונדוס עד שקישיר, ידע רינה לפי יכולתי. הוא מגן הרי בצו סעיף גימל, אבא ווסטה משנה עונה מסכת הברוכס. הקוינס עשה בסולו, אין עושה תחס נאחוס מתה בסולו, פוטר מקרישמה גימל יומים, אם לא עושה מייסה, מפני שהוא תורוד, תרדס, מצווה זאת המשתברורו, שמחשב על היסק בסולים. מה שאין כבעל מונה, נשתוק עם תרדס מצווה. איזה פוטר דיטג פון קרישמה וברוכויסאו, הוא נועה דין פון דווינן. ונדרי טג מן דרי טג ופיר נכט, למושל, תומר, דיחס נגוון, מיטווח נוח מיטוק, זה פוטר ביז מוצה שבס, ועד בכלל, ונעמול לידו איך את פיר טג, אבא זרי ניחופה, מיטווח נוח פרנזון קריש משששחרי, זה פוטר פיר טג. או בתקה דווקא סידו בידת נועים, סי דרי טג וסי לא עושה מייסה, בתום עשה עושה מייסה, איזה שני שתרוד, איזה בזך תומר, שערי בדרי טג אפילו לא עושה מייסה, איזה עכשיו מסייש מן הדובו ואינו תרוד כלל. דוס איז אלס גוון בזמן הגימורי, בזמן המשנה, ואנה מי לזוג למחר בזמן הראשונים. ועודן צמאלו, במחר ונגוון גוד בקרישמה. אבל לחשוב שגם שער בן אודום אינו מחר ונמכרוי, גם הכוי נסס הבסולו קוירה, הדפלן עם קרישמה עם ברכו יסאו, ולדב נתייכת ברגע אז חי בקרישמה, מזרח חי בתפילה, ומפקר אותו מרלין נישט, יזמר זה אז הבעל גיים וניק, כאילו ארז מחר מעל למול נורא נתקנה נישט. צבא דגי ברנק תיזה, תשימה קוף למדע אלף שתית, אז אנדר אלטן, אז הוא נשדב בציבו, כדי זה נשפטרן, דם אוילון פונטחנון, ומה יעשה, פרופן זכי שתזי. או בתומר, דר חוסן, עוד ניש גידבנט, בואי נס, זוג תמה נורבור, זה נשפחן תפילה ששלומה, ומי קרדין זפוטו. זוג דם ישתברו עליין, תפילן עין ליל בסימל המתחס, דורט נשרייפטר, הדר חוסן וכל סייאטו, פרופן זך, אז אלי גניח את פיל. הגוזוג דר אמור, ועין לאלון סימל צדיקטס עם שיקויר, איקרו, קריא שמה. זוג דם ישתברו הדורט נשתית, אז תומר זה ביסל שיקר, לנטה קרישמה, ונדבנט, ובזמננו יסבלעב אוכם, נשלגות מחוון. או בתומר, הקנישט, כשתינו רדנו פה הקיסר, אז המצב שתיתו, זולנישט, לינן ונשדבינן, עד שיוסיר יינו עם אולוב. סבור דגברינק ניזית, אז איך נראה בירחס קרישמה שלות נעשי פונג וקרישמה. או בלין קרישמה שחייב דות נמשתברור, או אם בלד אנדר אלטן, אז השיקר איזיו חי בקרישמה. אידה פילה, הרס שיקר, זוללינן קרישמה, תומסי די די עד גמור, איזגי נכתת פרס הזמן, זולר איבלינן, נוח המול, קרישמה. ווסד הדין פומחן אנדר ברוכס בשעס אמן שישיקה ולפסטרינקה ולפססן, זוג דר המודות נרקה מחה ברוכה, או בדגרום מתרמגודים זן המחה ולכתחילה, זה נשמח איך אנדר ברוכס. נהיה עם ברכס המוזן, שתי תסמי קוף פי-איי, לכתחילה זה לזנצו, בנשן פארה קום צמצה פנשיכוס, או בתום הצה שנגי שיקות, זו לבנשן איך תנעזה המצה, ואני שתדלגן למגנצן בנשן. בהזדור, איזדר אין תקשיר.